אז כמו שאתם רואים, אלמה הבינה שאין לה ברירה והיא חייבת לספר לאמא שלנו הכל. על מה שעשינו, על מה שקרה ועל זה שאנחנו צריכות אותה. ואיזו דרך יותר טובה לספר לה מאשר לחכות לה במטבח בתור בן? חבל רק שהחליטה לגדל מוח ולא התייעצה איתי, המוח והמאסטר של כל המבצע הזה. אמא, למה אתה רוצה? עדן! אלמה! חכי רגע, אני רק רוצה שנייה... תעוף מהבית שלי עכשיו! מה, אני רוצה... אמא! תעוף עכשיו מהבית שלי! אמא! אמא, כך, אמא! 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 משטרה, יש לי פורץ בבית? תגיעו כמה שיותר מהר.